לכולם ותודה שחזרתם אליי לעוד סרטון. היום אני רוצה לעשות סרטון על מועדפי נובמבר, ואני לא עשיתי סרטוני מועדפים בערך מאוגוסט, ואין לי באמת תירוץ לזה, פשוט לא יצא לי. אז אני מקווה שאני אוכל להתמיד ככה לעשות את זה כל חודש, כי באמת כל חודש יש מוצרים חדשים שאני מגלה, או ש יש מוצרים שאני משתמשת בהם כבר הרבה זמן ואני רוצה לספר לכם עליהם ולהמליץ לכם עליהם. יש לי פה כמה מוצרים שהם גם מועדפים וגם קצת מוצרים שיחזבו אותי, ואני רוצה לחלוק את זה איתכם. אז אני לא אמשיך לברבר כי יש לי די הרבה, וסרטון האחרון שלי היה חצי שעה בערך, אז אני יודעת שאין לכם סבלנות, אז אני אנסה לעשות את זה קצר וקולע, אוקיי? אז בואו נתחיל. אז הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו היום זו המברשת של אקוטולס, ששמה Face and Body Sculpting, ואני מאוד מאוד אוהבת אותה. היא די עבה כזאת, היא מוערכת, והיא דחוסה, והיא מאוד מאוד רכה. מה שאני מאוד אוהבת לעשות איתה זה כשאני שמה הצללות, ואני אישית לא אוהבת הצללות שהן חדות מדי, וכשאני רוצה לטשטש את הצללות, זו מברשת נהדרת לעשות את זה, כי היא תופסת הרבה משטח, ופשוט אפשר לשחק איתה, והיא פשוט מצוינת. אני ממליצה עליה בחום. דרך אגב, כרגיל, כל הלינקים יהיו... כמובן למטה. המוצר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה הדרמה בלנד של וישי, וזה סטינג פאודר. יש את הפודרות שהן בצבע גוף, וזאת באה בצבע לבן, אבל ברגע שמטמיעים אותה באור, היא בעצם נהיית שקופה. זה מצוין לבנות שרוצות להניח את האיפור ולא להוסיף עוד צבע, אלא פשוט לקבע את האיפור. זה לא מוסיף איזשהו צבע נוסף, זה פשוט מקבע את זה בצורה שקופה. המוצר הבא שאני רוצה לספר לכם עליו זה הסטייניאק של The Balm, וזה לא שפתון, זה מחתים שפתיים. זה פשוט your lips but better סוג של... עכשיו, זה מאוד מאוד דומה לבנטינט של בנפיט. אני יודעת שקצת קשה להשיג בנפיט במחירים שפויים, וצריך לנסוע לחול כדי לקנות בנפיט במחיר שפוי, אז אני חושבת שזה כן אופציה שדי תתאים לכם. אני אעשה לכם ככה סוואץ' ואני אראה לכם את ההבדלים. זה קצת יותר צמיגי, הבנטינט הוא ממש מימי כזה לעומת הסטייניאק, אבל אם אני ככה אראה לכם איך זה נראה, זה ממש מכתים את השפתיים בעדינות, ואפשר גם לבנות את זה עם שכבה אחת למספיקה, פשוט אפשר לשים עוד שכבה וזה יהיה קצת יותר אדום. אבל זה מוצר שאני מאוד מאוד אוהבת בימים שאין לי כוח לסרטט שפתיים ולעשות כל מיני ככה... טוב, אני מסתכלת ואני עושה את זה עקום. רגע. Oh God. ככה. אז הנה, זה הבנטינט. והם די דומים. אני יכולה לראות שהבנטינט הוא אפילו קצת יותר שקוף מהסטייניאק. אז זה ככה עוד מוצר שאם ידכם אינה משגת בבנפיט, זה אחלה אופציה לזה. עיפרון הגבות של אנסטסיה בברלי הילס. הוא פשוט, פשוט מושלם, באמת הוא פשוט מדהים. אני השתמשתי בעיפרון של איב סן לורן, אם אתם ככה עוקבות אחריי, אחרי הסרטונים שלי, אתם יכולים לראות אותי משתמשת בזה באחד הסרטונים, ובאמת הזדמן לי להזמין את הברואו וויז של אנסטסיה, ו-once you go אנסטסיה, כאילו you never go back. אני קניתי עוד אחד שיהיה לי ליתר ביטחון, וברגע ששניהם יסתיימו אני אקנה עוד ועוד ועוד ועוד. אני בינתיים לא מצאתי עיפרון לגבות שהוא טוב יותר מזה, הוא פשוט מהמם. צד אחד זה העיפרון עצמו, ורואים הוא מאוד מאוד עדין, והוא גם מאוד מאוד מדויק, מאוד מדויק, מאוד פשוט לעבוד איתו. ובצד השני יש לכם את הספולי הזאת, שאתם מסרקים איתם את הגבות. מי שככה... רוצה לדעת את הצבע שלי, זה אש בלונד, וכאילו אין לי אפשרות להסביר לכם עד כמה הוא טוב, אתם פשוט צריכים לרכוש אותו ולהודות לי, אוקיי? אז
אנסטסיה בברלי הילס, איך קוראים לו? בראוויז. פצצה. עוד מברשת של אקוטולס, שגם אני משתמשת בה המון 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 המון, וזה מברשת מניפה. קוראים לה דלוקס פן, ואני משתמשת בה להערות. אני שמה ממש על הקצה טיפונת, ופשוט מניחה אותה על מעל עצם הלחי, פה מתחת לגבה, מעל הגבה, מאוד קלה לתפעול, פצצה. באופן כללי אין לי כל כך הרבה מוצרים של מק, כי הם די יקרים ואני לא מאפרת מקצועית וכל מה שאני קונה זה לשימוש עצמי, אז קצת קשה לי להוציא מוצרים, כסף על המוצרים של מק, למרות שאני יודעת שהם מצוינים והם ברמה הכי גבוהה. אז המוצרים שכן יש לי של מק אני בוחרת ממש בפינצטה, וזה אחד המוצרים. אני באמת רציתי לעשות סרטון רק על המוצרים שיש לי של מק, אבל אני באמת רוצה לציין את את הסומק הזה לטובה. קוראים לו דיינטי, וזה סומק מינרלי, והוא פשוט יפה. הוא ממש כזה מין ורוד קוראלי, שזה צבע שאני מאוד אוהבת, וזה סומק של מק, אז אתם יודעים, אין פה יותר מדי מה... טוב, לא רואים אותו פה, אבל אין יותר מה לחשוב, אז זה אחלה דבר ואני משתמשת בו די הרבה. אז אם שקלתם איזה סומק לקנות במק, אז בבקשה לכם, דיינתי. המוצר הבא שאני רוצה להראות לכם זה הג'מבו איי פנסל של ניקס בגוון מילק, וזה עיפרון שהוא בצבע לבן, ומה שאני עושה איתו, אני או שמה אותו כבסיס לעין, או פשוט משתמשת בו פה ככה להעיר את האזור, או מתחת לגבה. ומה שטוב במוצר הזה, זה שאני מניחה אותו למשל על האף-אף בתור בסיס, מניחה את הצללית, והצללית גם נטמעת יותר טוב, היא גם רואים את הצבע שלה טוב יותר, והיא גם נהיית יותר עמידה לאורך שעות. עוד מוצר של ניקס שרציתי להראות לכם זה שלושה שפתונים שהם מסדרת המקרון. אני קניתי בשלושה גוונים, בשחור, בסגול ובכחול. השחור שמו צ'אמבורד, הסגול שמו ויילט, והכחול הוא הארל גרי. עכשיו אני אעשה לכם סוואצ'ים. עכשיו העולם מתחלק לשני סוגים של אנשים. אנשים שלא סובלים צבעים כאלה מוזרים כביכול שלא רואים אותם ביום יום, ואנשים שממש מתים על זה. אז אני נמניתי מהאנשים שכן אוהבים את השפתונים האלה וכן אוהבים את הגוונים. אז זה השחור, זה הסגול, וזה הכחול, הארל גריי, שהוא מין כחול... כחול עכבר כזה, אני לא יודעת כמה אפשר לראות, אבל זה צבעים משגעים. כמובן שאני לא אשים אותו למשרד או משהו, אבל לפורים ולכל מיני ככה אירועים מיוחדים, למה לא? אז זה ככה שלושת השפתונים של ניקס מסדרת המקרון. אז את המוצר הזה אני רכשתי בביוטי קר, עולה לי אם אני לא טועה 4 שקלים, ואני גם סקרתי אותו בסרטון הקודם שלי לקניות שלי בביוטי קר. אני אשים את הסרטון למטה למי שתרצה לראות. וזה ה-Waterproof Deep Eyeliner בצבע כחול, אני לא יודעת את המספר הזה, אבל לא נראה לי שיש להם יותר מדי גוונים של כחול שם. עכשיו, אני הופתעתי, אני כל הזמן מפחדת שיש לי שפתון על השיניים, סורי. אני ממש הופתעתי לטובה מה-Eyeliner הזה. הוא מחזיק באמת, אני לא יודעת אם הוא waterproof, לא נראה לי שהוא waterproof, אבל הוא מחזיק יפה, יפה, יפה. אני אפילו... אספר לכם שנרדמתי איתו ובבוקר קמתי והוא עדיין היה שם, אז כאילו ממש כל הכבוד. אז זה הצבע, זה פשוט צבע כחול, זה כמו בערך בצבע של הציפורניים שלי, מאוד יפה, אני מאוד אוהבת אותו. נקודה אחת, כשמניחים אותו יכול להיות שתצטרכו לעבור על זה עוד פעם, כי הוא לא ממש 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 דחוס בצבע, אבל זה לא משנה, אתם יכולים לעבור על זה פעם אחת, לעבור על זה עוד פעם, והוא פשוט נשאר והוא לא זז, ואחלה דבר, באמת, תמורת 4 שקלים, למה לא? עוד מוצר של ביוטי קר, ואותו דווקא לא סקרתי
בסרטון הקודם, כי יש לי כל כך הרבה מוצרים של ביוטיקר, אני כאילו, בכל מקום יש לי מוצר של ביוטיקר, הם לא משלמים לי בשביל זה, אז אני באמת קונה את זה בכסף שלי, אבל העפרונות, העפרונות שלהם, אז זה עיפרון לשפתיים, מספר 31, הוא עליי עכשיו, והוא פשוט מושלם לגלמר 101 של ליים קריים, הם ממש פשוט נועדו אחד לשני. אז זה העיפרון, וזה פשוט מצוין להשתמש בו עם הליים קריים. הם פשוט כמעט אותו צבע. לא יודעת כמה אפשר לראות, אבל הם ממש דומים. זה מה שיש לי עכשיו על השפתיים, את שני המוצרים האלה. ובכלל, תשימו לב לעפרונות שפתיים שלהם, יש לי עוד כמה כאלה פה במגירה. הם סבבה לגמרי, אני מאוד מרוצה מהם, ותמורת באמת כמה שקלים, למה לא? עוד מוצר, אם אני כבר הולכת עם הביוטיקר, אני אראה לכם עוד מוצר שהופתעתי ממנו לטובה, אותו גם סקרתי בסרטון הקודם, וזה הפנינים לשילוב עם לק. עכשיו זה מה שיש לי פה באצבע הזאת, וזה בערך אחרי שלושה, אני לא זוכר, או שלושה או ארבעה ימים, משהו כזה, ומה שעשיתי, פשוט מרחתי שכבה אחת של לק, שכבה נדיבה, ומעליו פשוט שמתי את הפנינים האלה, וכל ה-fallout פשוט החזרתי בחזרה. וזה באמת מחזיק, וזה כל כך יפה. אז אני מאוד שמחה שקניתי את זה, וזה גם רכישה של כמה שקלים. זה Pearl Snail Nail Polish Art. אז תנסו את זה, זה אחלה, זה מאוד מתוק וחמוד ומחזיק. אז תנסו את זה. כמה מוצרים שהחזבו אותי, אין הרבה החודש, אבל רציתי ככה כן להסב את תשומת לבכם. דבר ראשון, המאסקרה של דיור. עכשיו, אני השתמשתי במאסקרה, זה נראה לי כבר הפעם הרביעית שקניתי את המאסקרה הזאת. אני פעם הייתי מתה עליה, מטורפת עליה, זו המאסקרה היחידה שהייתי משתמשת בה. היא אמורה להבות, ואני חושבת שהיא גם מעריכה ריסים, היא נורא יקרה גם. יש אופציות הרבה יותר כאילו זולות, ועושות את העבודה הרבה יותר טוב. אני מרגישה שהיא גם התייבשה לי מהר מדי, וכאילו ממאסקרה של דיור אני מצפה לאפקט של, לא יודעת, זריסים כאלה, אבל זה לא קורה, ולא יודעת, אני מרגישה ש... מה עובר לי על השיער? אני מרגישה שזה פשוט לא עושה את העבודה, זה מאסקרה שפשוט חבל להוציא עליה כל כך הרבה כסף. היא עולה, אני לא יודעת כמה היא עולה, היא עולה 100 שקל. יש אופציות הרבה יותר טובות והרבה יותר זולות מזה, אז עוד פעם לשיקולכן, אני פעם הייתי באמת אובססיבית לגבי המאסקרה הזאת, היום פחות. קוראים לה דיור שור, למי שרוצה לדעת. והמוצר האחרון שאני רוצה להראות לכם, וזה מוצר שאני... או שאני לא יודעת להשתמש בו, או שאני לא יודעת, אני פשוט מוחזרת ממנו. זה הברונזר בוסטר של Physicians Formula. עכשיו זה, קודם כל, בוא נתחיל מהדברים הטובים. האריזה משגעת, היא פצצה, היא וואו, היא כמו בוסם ישן כזה, אבל היא לא עושה כלום. כאילו, זה בקושי מוציא משהו, ואם אני רוצה שזה יוציא משהו, אני צריכה להפוך את זה, ואז כאילו מתחיל להוציא. אבל זה לא באמת עושה שום דבר, זה באמת, כאילו זה מיותר. אלא אם כן אתם רוצים לקנות את זה בשביל הדבר היפה הזה, כי זה באמת יפה. אני מניחה את זה ככה כדיספליי על הפורט, זה נמצא על המדף אצלי כאן וזה נורא יפה. אבל באמת שאין לזה שום ערך, כאילו אני לא מצאתי את זה שימושי בכלל. לא יודעת, תחליטו אתם, אני ציפיתי מהמוצר הזה יותר. משהו מסוגל לתת לי, אז ככה אני די מורזבת. אז אלה היו מודפי ומאכזבי נובמבר שלי, ואני לא יודעת אם שמתם לב, אבל באמצע ההקלטה פשוט נגמרה לי הסוללה והייתי צריכה לחכות שעתיים, אז אם ככה התאורה קצת נראית שונה אני מתנצלת. אבל בכל אופן אני מקווה שנהניתם, אם יש לכם מוצרים שאתם רוצים לספר לי עליהם, שאני אנסה, או מוצרים שיחזבו אתכם, אני ממש אשמח לדעת הכל. וכמובן אני אשמח אם תרשמו לערוץ שלי, פה יהיה כפתור הסאבסקרייב, וכמובן אני ממש ממש אשמח אם תעשו לי לייק לעמוד שלי בפייסבוק, כי שם אני מפרסמת הרבה דברים שלא נכנסים ליוטיוב,
כמו כל מיני תמונות ודברים שאני מעלה, אז אני ממש אשמח אם תעקבו אחריי. ופרויקט המלבשה שדיברתי עליו, אני אשים את זה הפעם פה שלא יהיה לכם משעמם. פרויקט המלבשה, פרויקט שהקמתי עם בנות נהדרות, אנחנו מעלות אאוטפיטים שלנו, אנחנו מתייעצות, אנחנו מדברות על זה, כל דבר שקשור לאופנה. אם יש לכם זיקה לאופנה ואתם נשים, הקבוצה הזאת בשבילכם, אז אני ממש אשמח אם תירשמו גם לקבוצה, לא תירשמו, אבל פשוט תצטרפו לקבוצה הזאת. אז זה הכל, אני מקווה שנהנתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, אני אוהבת אתכם, וכמובן נשיקות. ביי! זה עלה לי איזה בערך 30 שקלים, אני לא טועה, שזה פחות משקל לצללים. והם צלליות די מצליחות. הם... לא יכולה להגיד שזה שיא הפיגמנטיות שראיתי, אבל הם פצצה.